שמי עתליה בן אבא, אני סרבנית מצפון מטעמי התנגדות לכיבוש. על סירובי להתגייס ריציתי 4 חודשים בכלא צבאי. שנה שעברה הדליקו משואה תמר זאבי ותמר אלון, שותפותיי למאבק. באותו הזמן אני הייתי בכלא 4. כעת יושבים בכלא מתן הלמן, הכלוא מעל 110 ימים, והילד ברכנפלד, הכלואה מעל 70 ימים. לאורך תקופה ארוכה, ועכשיו במיוחד, מתבצעים פשעים איומים. הרג מפגינים בגבול עזה, גזילת אדמות פלסטיניות, הריסת בתים, מעצרים מנהליים ואלימות עיוורת. אכזריות שאסור להתעלם ממנה. על כן אני מדליקה משואה זו, כדי להזכיר שאסור לנו להיתקע בעמדה המיואשת. אנחנו חייבות להאמין שלבני ובנות אדם יש כוח ליצור שינוי. בעזרת סולידריות ושותפות המבוססות על אנושיות והבנה, נוכל להמשיך בדרך של שלום. אנו מעטים, חבריי וחברותיי הסרבניות, אך יש לנו אומץ ועמדה ברורה וחזקה שקוראת לסיום הכיבוש הישראלי על הפלסטינים. זוהי קריאה לא מתפשרת שאנו צועקות יחד. ביום שבת הקרוב, בשעה 2, תהיה הפגנת תמיכה על ההר מול כלא 6. אני מזמינה אתכן לבוא ולהזכיר לאיילת ומתן שהם לא לבד. שיש אנשים ונשים רבות שמאמינות שצריך להמשיך להיאבק. תודה רבה.